לא מגיע לכם להיות הורים. פונדקאות זה סחר בתינוקות. אתם עוברים על החוק. בחיים לא יהיו לכם ילדים. 500,000 שקל, 3 שנים, 156 שבועות, אנשים זרים, מדינה זרה, בירוקרטיה, בירוקרטיה, בירוקרטיה. מזל טוב, אתה אבא, אבא ואבא. יואו, זאת המקלחת הראשונה. יואו, זוכר כי נלחצנו לזה. זה קטנה וחברנו את זה. איזה הורים אתם? מושלמים, חד משמעית. הבאנו את רני דרך תהליך פונדקאות, שהתחלנו אותו לפני 4 שנים. תהליך שעברנו איתו את כל הדברים האפשריים שזוג יכול לעבור. התהליך הזה יעלה לך מעל 500,000 שקל, שזה סכום מטורף. אתה יכול להגיד שאתה רוצה להיות אבא עוד 1.5 שנים, אבל בפועל זה יהיה עוד 4 שנים. אנחנו ספציפית, היה לנו 3 פונדקאיות עד שזה צלח. ברגע שפשוט מודיעים לנו שאנחנו בהיריון, זה היה וואו מטורף. אנחנו אשכרה עוד 8.5 חודשים, בעזרת השם, עם ילדה עלינו. כל חודש תלת התרגשות מטורפת, וכל בדיקה היא שיתפה אותנו בהכל, והיינו מעורבים בכל ה9 חודשים האלה ב7,000%. כאילו עברנו הכל, הגענו כבר לשבוע 20, ואמרו לנו שעשו לה בדיקת אולטרסאונד, ויש חשש לתסמונת דאון. עשינו את הבדיקת מי שפיר, אמרו לנו שתקין, אבל משהו נראה להם לא טוב. אבל לנו היינו די בטוחים שהכל בסדר, ומזל שזה קרה. הגענו לחודש לפני התאריך המשוער של הלידה, וזה הרגע שאנחנו אמורים לטוס לארצות הברית. ונחתנו בעיירה זרה לחלוטין, לבד לגמרי, הכל שלג. הבוקר של הלידה היה הכי מרגש ever. הגענו לבית חולים ואמרו לנו שיש לה פתיחה של אצבע אחת, ויש לנו זמן, הלידה תקרה עד 7 בערב, ואחרי שעה פתאום משום מקום היא הרגישה כאילו ציר מטורף. כולם טק, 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 טק. יש לידה. אתה זוכר פה? פחיתי את חיי. יורי, זה הכי מרגש לך. את אותה שנייה ששמו אותה עלינו, זה היה כאילו באמת אהבה ממבט ראשון. באותו רגע נולדנו מחדש. ניר ואורי פתאום הפכו להיות הורים. אנחנו נוחתים בארץ ואנחנו נכנסים הביתה. אנחנו אומרים, היא בבית. אנחנו פה. זהו, אפשר להירגע, וזה היה הרגע מבחינתי, לגמרי רגע הניצחון שלנו. זה הסיפור שלנו. למרות כל הקשיים, הלכנו בדרך שלנו. וניצחנו.